לא שומעים, אם אתם מדברים, דור. אנחנו כרגע עוד לא מדברים, תודה. בוקר טוב, דור, מה שלומך? בוקר טוב, אלון היקר, מה איתך? כיף להיות פה. כיף, תודה רבה. תודה רבה שאתה פה. נפתח את הבוקר קצת באנרגיות. לגמרי. טוב לראות אותך. טוב, רונן, נראה לי שנתחיל. אני בעד. בסדר? אז ככה. טוב, בוקר טוב לכולם. תודה שאתם כאן. דור ורונן, אנחנו הולכים לדבר ב-40 דקות הקרובות על נושא שמאוד קרוב לליבי. דרכו אני מכיר את רונן היקר. על עולם ניתוח השוק, איך אנחנו בעצם יוצרים בהירות ומפת דרכים, איך אנחנו מכירים את הקהל שלנו טוב יותר, כל מיני טכניקות וכלים שאני מיישם כמה וכמה שנים. גם רונן מכיר כבוחן חברות, תכף הוא יציג את עצמו, הוא מכיר את זה מקרוב. רק מילה למצב, במידה והולך להיות איזושהי אזעקה, אני אשמח שכולם ילכו כמובן למרחב מוגן או לממדים, ונחזור לאותו הלינק 10 דקות לאחר מכן. אז כולם, אם אפשר גם שנראה את הפנים שלכם, תפתחו מצלמות, זה יעשה לנו טוב, ונתחיל לצלול במצגת. אז שוב אני חוזר, איך אנחנו בעולם של אי ודאות, בלי קשר למלחמה, ובמיוחד בימים כאלה של משבר, מייצרים לעצמנו בהירות ומפת דרכים קדימה, לא משנה באיזה שלב אנחנו נמצאים, בין אם אנחנו בשלב של רעיון למיזם מסוים, בין אם יש לנו עסק קיים ועובד ואנחנו רוצים לפעול קדימה לפני שנת 2024 ולייצר לעצמנו ודאות ככל האפשר, ובין אם אנחנו בדרך למשקיעים ומכינים את המיזם שלנו ואת המנכ"לים שלנו להשקעה. אז אני דור, יועץ ומלווה חברות וארגונים בדרך לחדירה לשוק. במסגרת העבודה שלי אני עובד בשיתוף פעולה עם חברת ייעוץ אסטרטגית שעוזרת לחברות בעולם הטכנולוגיה להכין את העובדים שלהם ואת המנכ"לים ואת ההנהלה לגיוס משקיעים, סיפור חברה, סיפור משקיעים וכיוצא בזה, וגם מתעסק בעולם השיווק, משם אני מגיע, עולם הפרסום והשיווק, שיווק דיגיטלי. ורונן, אני אתן לך גם כן להציג את עצמך ונצלול למצגת. מעולה, אז אני מתארח בהרצאה של דור, שמי רונן, רונן חן, טיפה רקע על עצמי, אני יזם, איש הייטק 25 שנה, הקמתי 3 חברות בתחום הפינטק, אי-קומרס ובתחום הבלוקצ'יין, כל אחת מהן נמכרה בצורה כזו או אחרת. אני אנג'ל וגם בוחן מטעם הרשות האירופאית לחדשנות, בנושאים של חדשנות טכנולוגית, וחברות שרוצות השקעה. אני מצטרף כאן כאורח להרצאה של דור בנושא של חקר השוק וכיצד למצות את זה ולהציג את זה הכי נכון, הן למשקיעים, הן לאנג'לים, הן לויסיס וגם לחברות שאנחנו צריכים בסופו של דבר להציג את זה. ואני אתן, תחזיר את הבמה לדור ומשם אנחנו נקפוץ. מעולה. אז שוב תודה. כמובן אתם יכולים להשאיר לנו שאלות בצ'אט. בסוף הפרזנטציה נשאיר 10 דקות לשאלות תשובות במידה ויהיו, אוקיי? אז שוב, אנחנו, זה העולם שאנחנו הולכים לדבר עליו, ניתוח שוק, איך אנחנו מייצרים מפה קדימה. מה אנחנו הולכים לדבר ב-40 דקות, 45 דקות הקרובות? אז קודם כל תהליך PMF, Product Market Fit, איך אנחנו מתאימים את המוצר לשוק שלנו, למה זה כזה חשוב, למה אנשים וחברות לא מתעסקים בדבר הזה, וזה תמיד נחשב כאיזה משהו סטארט-אפיסטי בתחילת הדרך, ואחרי זה אנחנו נכנסים לשוטף וממשיכים הלאה. למה חשוב ליישם את תהליך של ניתוח השוק בתחילת תהליך פרודקט מרקט פיט? איזה סוגי מחקר יש? מה המטרות של המחקרים? ואיזה גישות אנחנו יכולים ליישם כשאנחנו פונים למחקר שוק? ריכזתי לכם את השלבים למחקר יעיל ופרקטי שאני מיישם במסגרת העבודה שלי כמנתח שווקים בינלאומיים. איך אני לוקח ניתוח שוק שכולל את כל סוגי המחקר, בסדר? זה משהו ממני, בסוף המצגת מי שירצה תוכלו להשאיר לי פרטים בפרטי או בצ'אט עם המייל שלכם ואני אעביר לכם תבנית לניתוח שוק שאני עושה.
מקנח בטיפים, כלים ופלטפורמות מעולמות הבינה המלאכותית שעוזרות לנו לייעל זמנים ותהליכי עבודה, ובסוף נסיים עם שאלות ותשובות. אז דקה לפני שאנחנו צוללים, אני רוצה שנדבר על קצת על המצב. צירפתי פה גם איזשהו צילום מסך מהסטורי שלי שאני העליתי בתחילת הלחימה. איך אנחנו יכולים ללמוד מעולמות אחרים, כמו המצב שיש לנו היום במדינה, מצב חירום, על העולם העסקי. גילוי נאות, אני חובב טלגרם, אני צורך תוכן רב משם גם, ובעצם תפס אותי איזשהו מאמר שראיתי שמדבר על כך שארצות הברית נפל להם הסימון שהם בדרך ללחימה מול פרוקסי איראני. חשוב להבין, הם לא תכננו בטיימינג הזה לצאת למלחמה באיראן, אוקיי? הם לא תכננו שיתקפו אותם דווקא עכשיו, ואיך זה קשור למה שאנחנו מדברים, בסדר? משהו תפס אותי שמה, זה שדיברו על זה שכדי להכיר את המזרח התיכון, אתה צריך להיות חלק ממנו. אתה לא יכול משלט רחוק לנהל את המזרח התיכון, ובדומה לעולם העסקי, אני לא יכול לשבת בשלט רחוק ולנהל את הקהל שלי. בסדר? אני רוצה להכיר אותו, לדבר איתו, להרגיש אותו, לחיות לצד שלו, וככה אני אכיר אותו הרבה יותר טוב בצורה הפרקטית. בסדר? מחקר שוק זה לא שלב. הרבה מהתפיסות השגויות של יזמים ומנכלים, לא משנה באיזה שלב, שאני פגשתי לא פעם ולא פעמיים, זה שמחקר שוק, זה המסמך הזה עם המאה עמודים, נעשה אותו כי צריך, אולי המשקיע ירצה לראות שעשיתי את זה, וששילמתי על זה כמה אלפי דולרים, אז לא. מחקר שוק זה לא סימון וי, מחקר שוק זה תהליך, זה משהו שאנחנו רוצים כיזמים ומנהיגים עסקיים, שזה יהפוך לאורח החיים שלנו, כי אתם לא מבינים איך זה משפיע על התוצאות שלנו ומה ההשלכות של הדבר הזה על הארגון כולו, בסדר? עכשיו עוד דוגמאות מהעולם, אני לקחתי את חברת מייקרוסופט, חברה שאנחנו יכולים הרבה ללמוד ולקחת ממנה כמה שיעורים וטייקאווי על איך הם כשלו לא פעם ולא פעמיים, אבל תפסתי שני סיפורים שמאוד עניינו אותי. בשנת 2006, אני בזמנו הייתי ילד, אני בעצמי קניתי את הדבר הזה שנקרא מייקרוסופט זון. מייקרוסופט זון זה היה נגן דיגיטלי, בדומה ל-MP3 ובדומה לאייפוד. באותם שנים, זה היה טיפה לפני הרשתות החברתיות, מי שזוכר היה אייפודים. היה אייפודים, היה באז, כולם רצו לחנויות לקנות את המכשיר החדש הזה, המהפכני הזה, שיכלנו דרכו להיכנס לאייטיונס, להוריד מוזיקה ולשמוע את המוזיקה בנגן שיש לנו בכיס. ומייקרוסופט אמרו, אנחנו חייבים גם כן להצטרף למהפכה, חייבים להוות יריב ראוי לאפל שמתחילים להשתלט פה ולקחת נתח שוק. אנחנו נוציא מוצר בעצמנו שלמעשה לא היה בו שום שינוי, הוא היה בדיוק כמו MP3. בסדר? יכלנו לסתובב עם זה בכיס, היה לזה ב-2008 פס ייצור שכלל המון בגים, ולמעשה הם רק שכפלו את המוצר הקיים שבשוק ולא הביאו שום בשורה או חדשנות. לאחר 5 שנים הם הפסיקו בייצור של הדבר הזה, לא הצליחו לקחת שום נתח שוק, ומי שיודע את הסיפור של אפל זה כל השאר היסטוריה. כעבור כמה שנים הם הוציאו גם, הם לא, כנראה לא לומדים מהטעויות של עצמם, הם הוציאו משפחה של סמארטפונים. כמו שאתם רואים, זה די שכפול של הבלקברי. הם הוציאו את זה בשנת 2008, אם אני זוכר נכון, כעבור חודשיים בלבד, הם הפסיקו לייצר את המוצר הזה, מהסיבה הפשוטה. הם רצו לפנות לקהל צעיר. בסדר? היה באז בשנת 2008 עם כל הסושיאל מדיה ופייסבוק, וכולם התחילו דרך הפלאפונים שלהם להיכנס לרשתות חברתיות. ואותו דבר, מייקרוסופט אמרו, אנחנו חייבים להוות יריב ראוי לבלקברי, ניקח את הקהל הצעיר ונצא לדרך. בלי מחקר, בלי כלום, פשוט שכפלו אותו דבר, השקיעו הון תועפות על הדבר הזה. מה שקרה, ברגע שהם השיקו את המוצר, כל מחירי הסמארטפונים הוזלו משמעותית בכל העולם. כי פשוט התחילו לצאת יותר ויותר סמארטפונים, וברגע שאתה פונה לקהל צעיר ולא בחנת אותו ולא התאמת את המוצר שלך לשוק הזה, שמה שמשחק אצלו תפקיד משמעותי זה מחיר, אז ברור שאתה לא תצליח. כעבור חודשיים בלבד הם הפסיקו לייצר את הסמארטפונים שהם השקיעו בהם הון תועפות. בסדר? וזה שיעור עבורנו, איך אנחנו יכולים ללמוד על העולם של ניתוח שוק ועל התאמת המוצר, כמו שאמרנו, product market fit. אז מי אני? הסיפור שלי מתחיל בשנת 2014. אני גרתי בצפון אמריקה, גרתי בקנדה 3 שנים, ואני שם התחלתי לחוות על בשרי את הדבר הזה שנקרא התאמה לשוק. לא משנה אם פתחתי עסק כמאמן כושר פרטי, ולא משנה אם אחרי זה עזרתי לחבר שמנהל אולם אירועים, ולא משנה אם אחרי זה היה לי רעיון להקים מיזם,
השוק היה שונה לחלוטין ממה שאני מכיר. בסדר, בזמנו היה נהוג ללכת עם כרטיסי ביקור, הייתי צריך להתאים את עצמי לשוק הצפון אמריקאי, למנטליות שלהם, וככה אני על בשרי חוויתי כמה חשוב זה לפני שאני פועל, כמובן לחשוב, אבל לבצע איזושהי עבודת עומק עם מחקר, להכיר את הקהל, לשמוע אותו, לדבר איתו, לעשות ניסוי וטעייה, ורק ככה שאנחנו חווים על הבשר שלנו, אנחנו באמת יכולים להתקדם הלאה וליישם דברים נפלאים ופורצי דרך. במסגרת העבודה שלי אני מנהל שיווק של מותגים פה בארץ, וכמו שאמרתי, מנתח שווקים ומכין חברות טק וכל מה שקשור למשקיעים בכל מיני תחומים, ואנחנו תכף ניגע בהכל. אז למה צריך מחקר שוק? לפני שאני מתחיל כל דבר, לא משנה מה אני רוצה, מה שמעניין אותי זה למה. אז קודם כל, כל דבר שאני עושה בעולם העסקי, אני רוצה לקבל החלטות כמה שיותר. בסדר? זה כולנו יוצאים מנקודת ההנחה הזאת. כאיש עסקים, כבעל עסקים, לא משנה, אנחנו חייבים כל הזמן לקבל החלטות כמה שיותר מהר והחלטות מושכלות. כדי לקבל החלטה מושכלת, ברור שאף פעם אין 100%, אבל בעולם של אי ודאות, אני רוצה לקבל כמנכ״ל או כמנהל ארגון כמה שיותר מידע, אוקיי? וזה אנשי הארגונים הטובים ביותר שיודעים להקשיב, מקבלים את כל המידע כל הזמן ומקבלים החלטות בצורה מהירה. בסדר? אז איך אני אקבל החלטה מהירה? שיהיה לי את כל המידע ככל האפשר. תתפלאו, רוב המתחרים שלכם לא עושים את זה, בסדר? להשיג יתרון תחרותי זה הדבר, אחד המרכזיים שאנחנו רוצים, אם אנחנו רוצים לעקוף את המתחרים שלנו. יש משפט שאומר מתחום הכושר, זה שביום שאני מתחיל להתאמן, אני כבר נראה 80, יותר טוב מ-80% מהאוכלוסייה. בסדר? אז תתפלאו באותו דבר בעולם של מחקר שוק, כשאתם מתחילים לעשות מחקר שוק ולעבוד באורח חיים של מחקר ומידע, אתם מקבלים יתרון משמעותי על כל המתחרים שלכם, מניסיון, לא משנה עם איזה סוג עסקים וגודל עסקים יצא לי לעבוד, התפלאתי לראות שרובם המוחלט לא מיישם את הדבר הזה, אוקיי? בנוסף, אחד הדברים שאנחנו רוצים, שאנחנו עושים מחקר שוק, זה בכלל לחסוך המון כאב לב, כסף, זמן. יצא לי ללוות לא מזמן חברה שמתעסקת באקוטק. אוקיי? מה שהם עושים, יש להם אפליקציה שמתממשקת לרחפנים אוטונומיים ועוזרים לחקלאים לאתר בזמן אמת ומראש את המזיקים שיש בשדה. בסדר? גילוי נאות, יש להם לקוח מאוד מאוד גדול, נקרא פפסיקו, כולנו מכירים. יש לו שדות בארצות הברית בגודל של מדינת ישראל שמגדלים תפוחי אדמה כדי שיהיה לנו אחרי זה כיף לאכול טאפו צ'יפס, מה שנקרא לייס. והחברה הזאת פנתה אלינו כדי שאנחנו נעזור להם בתהליך של גיוס משקיעים, אבל גילינו שהאסטרטגיה שלהם כל הזמן בשיווק שלהם ובהנגשה שלהם, הם מדברים כל הזמן לחקלאים, בסדר? וכשחקרנו את המתחרים וכשעשינו בדיקה מקיפה איך אנחנו יכולים למעשה לעזור גם בשיווק, כי השיווק לא עבד באמת, גילינו שבעצם כל המתחרים שלהם מדברים ל-CFOs של החברות, למנכ"לים, אוקיי, והם בכלל דיברו והנגישו את השיווק שלהם, לא לחקלאי, החקלאי לא מעניין, מה שמעניין פה זה ביזנס, אנחנו יודעים לחסוך לכם כספים, האוכל שלכם לא ילך לפח, והארגון שלכם יהיה יותר יעיל, וברגע שהתחלנו להנגיש את הצורה של השיווק בשפה הזאת, זה יכול למנוע ולחסוך המון כאב לב, אם החברה הייתה ממשיכה לשווק את עצמה ולהנגיש ולדבר למשקיעים, שהם עוזרים לחקלאים בכל העולם, בסדר? אחד הדברים שאנחנו הכי רוצים במחקר שוק זה לבחון ולשפר איך אנחנו מסביעים את הרצון של הלקוחות שלנו, בסדר? מה שנקרא product market fit. עוד פעם אני חוזר על זה, זה כל הזמן חוזר על עצמו שאנחנו צריכים להתאים את המוצר שלנו לשוק. עלויות פרסום ושיווק, אנחנו תמיד רוצים להפחית את עלויות הפרסום והשיווק ולא להתבסס רק עליהם. אני עושה מחקר שוק, אני יכול לבחון ולשפר גם את הביצועים שלי בפרסום ושיווק, ובסוף כל דבר שאנחנו עושים בעולם העסקי יש לו מטרה אחת, להגדיל מחירות. אני רוצה לקחת פלח שוק גדול יותר, אני רוצה להכיר את השוק וככה להגדיל מחירות. וכמו שאמרתי, 35% מהסטארט-אפים בשנת 2023 נכשלים לא בגלל שיש להם בעיות תזרים, גם, אבל בעיות תזרים זה הדבר השני, אחרי שאין התאמה לשוק. ברגע שאני לא מצליח להשביע את הרצון של הלקוחות שלי, ואז אני לא צריך כל הזמן לשווק, ואז אני מתחיל להיכנס לברוך בעולם הפיננסי, הדבר הראשון שהיה עוזר לי, אם הייתי מצליח באמת להתאים את המוצר כמו שצריך, ולא להתבסס על דברים אחרים. אז מה זה ה-Product Market Fit? זה תהליך שההוכחה שלו
עוזרת לי להבין שיש לי לקוחות שהם מוכנים לשלם על מה שאני בונה. בסדר? צריך לזכור, אני מתחיל לא כי אני, יש לי איזשהו פשן להציל את העולם, ואני אחפש עכשיו איזושהי דרך מסוימת כדי להיות חזק ועם אגו ששמח עם עצמו. אוקיי? רעיון טוב מתחיל תמיד, תמיד מבעיה. בסדר? אם אין בעיה, חבל על, על כל השאר. בסדר? לא משנה מאיזה סוג אנחנו של, של עסק, גם אם אני מתעסק בשיווק, וגם אם אני מתעסק בחדשנות, אני צריך לעלות על הבעיה שאני פותר. לא כי אני רוצה להקים איזשהו מיזם ויש לי פשן גדול. על זה יקום ויפול המיזם שלי או העסק שלי. מה זה התהליך של, של product market fit? תמיד זה מעגל, דמיינו מעגל שחוזר על עצמו. זה מתחיל במחקר, ואז אני מייצר איזשהו MVP או בטא, בסדר? שזה המינימום ההכרחי. אני מנגיש את זה לקהל, מקבל פידבק חזרה ומשפר וכך הלאה. זה מעגל החיים של המון המון עסקים ומיזמים, שלפעמים אפילו לא הולכים על איזשהו מוצר אחד, בונזה, אלא הולכים על תהליך כזה שאוקיי, נייצר המון מוצרים, המון פרויקטים, שזה התהליך שלהם. קצת מזה, קצת מזה, קצת מזה, ואז גם אם יש איזשהו משהו, כמו המצב של היום, תקופת חירום, אני לא נופל בגלל זה. אני תמיד יודע לייצר עוד ועוד. רונן, אולי יש לך איזשהו משהו להוסיף בשקף הזה? אני אוסיף בנושא הזה נקודה חשובה שאתה ציינת את הנושא הזה של ה-MVP הראשוני. תמיד לא יודעים להגיד או להגדיר איפה הגבול עובר. אוקיי, אז זה ה-MVP הראשון, אבל אולי זה לא מספיק טוב וכן הלאה. תקבלו החלטה ביניכם לבין עצמכם שזה המינימום הנדרש להציג את המוצר. אוקיי? ותעמדו מאחוריו בזה שאתם מביאים איזה שהם תובנות וסוגיות, למה המינימום הזה הוא מספיק טוב בשביל להוכיח את אותה הוכחת התכנות פונקציונלית, ואיפה לטעמכם יש גם חדשנות טכנולוגית במה שאתם מפתחים. ברגע שאתם תציגו את הדבר הזה, אותו משקיע, אותו VC, אותם אנשים שירצו להצטרף אליכם, יהיו אוקיי, הבנתי מה אתה רוצה להוכיח, זה הוכיח לי את מה שאני רוצה להציג, אני רואה גם את המגעים עם השוק, יש אנשים שירצו לשלם, יש אנשים שירצו להיות ברשימת ההמתנה, אבל זה מוכיח לי את המסגרת, מאוד מאוד חשוב רגע לשים את הגבולות מסגרת, ולא להגיד אוקיי, שיהיה לי אני אוסיף, לא, יש לך את זה עכשיו, זה המינימום הנדרש. לגמרי. תודה רבה רונן, אני ממשיך מפה במצגת, דרך אגב להיפרים שבינינו, סימנתי בשקפים, איפה אנחנו נמצאים בכל שלב ושלב, כדי שנדע איפה אנחנו לקראת הסוף. עכשיו, אז למי מתאים כל התהליך הזה, מחקר שהוא product market fit? כמובן ליזמים וסטארט-אפיסטים מתחילים, או לכל תחום שהוא. גם לעסקים קיימים, כשאני רוצה לאתר הזדמנויות ויתרון תחרותי, כמו שציינו לגבי המתחרים שלי. מנהלי שיווק ומחירות, לא פעם ולא פעמיים, פנו אליי משרדי פרסום שרוצים לייעל את השיווק עבור הלקוחות שלהם, או אם זה מדובר באיזושהי השקה של מוצר חדשני חדש, ורוצים לעשות תהליך אדירה לשוק ממוקד, אז חברות הפרסום גם בעצמם צריכות ליישם אינאוס, איזשהו כלים כאלה, איזשהם כלים שיעזרו להם לעשות את המחקרים האלה. לא פעם ולא פעמיים פנו אלינו במסגרת העבודה שלי עם החברה שדיברנו, שמכינה משקיעים, משקיעים בעצמם, אוקיי? משקיעים ואנליסטים שבעצם רוצים להבין אם כדאי להם להשקיע באיזושהי חברת טכנולוגיה, והם רוצים לקבל את התהליך הזה. ודבר נוסף שאולי יפתיע חלק מכם, ארגונים שעוברים מיתוג מעסיק. בסדר? אם אני עכשיו רוצה להבטיח שהמקום עבודה שלי תפס יותר איכותי, יותר טוב משאר המקומות שיש לעולם להציע, אז אחד מהדברים שאני צריך לעשות זה להכיר באמת את השוק שלי בכל הזוויות האפשריות. איזה סוגים ומטרות יש לנו במחקר? אז לפני שאנחנו מתחילים לפנות למחקר, אנחנו צריכים להגדיר קודם כל את המטרה שלנו. אם יש לנו מחקר שאנחנו רוצים לעשות שמדבר על גודל שוק, לא תמיד חייבים לעשות מחקר מפוצץ של מאות עמודים. לפעמים מחקר יכול להיות גם עמוד, שני עמודים, שאני רוצה לדעת מה גודל השוק שלי, מה הפוטנציאל שלי, כמה לקוחות אני יכול להשיג, בסדר? זו מטרה אחת. מטרה נוספת זה אם אני רוצה לעשות מחקר איכות, אם אני רוצה להבין תחושות של קהל לגבי מוצר מסוים. אני ביום יום גם מנהל מותג שנקרא אינסטה 360 בישראל, זה מותג של מצלמות כמו גופרו שמצלם ב-360. מה שאנחנו עשינו לפני שהתחלנו בהשקה ולפני שהתחלנו במחקר,
אנחנו הבנו ישר שמדובר במצלמות אקסטרים, ולכן פנינו לקבוצת אופנוענים, הבאנו להם את המצלמות הראשונות, כדי שיתנסו עליהם, ושנקבל מהם פידבק, כי מה שרצינו לפני שאנחנו יוצאים לדרך, זה להבין באמת איפה הבידול שלנו לעומת מה שמוכר בשוק, ווואלה, לא פשוט להתמודד מול מותג שהוא כבר מבוסס וקיים ואחרי הנפקה וכו'. אז ברגע שעשינו את הדבר הזה, אתם לא מבינים כמה added value קיבלנו כפידבק, גם קיבלנו תוכן, למעשה, כי ביקשנו מהם, תצלמו תוך כדי, זה הרעיון של המוצר, קיבלנו תוכן שמשמש אותנו עד היום, לרמה שיווקית, ובנוסף, הם בעצמם כבר טעמו מהמוצר, ואז אמרנו להם, מי שרוצה בסוף לרכוש גם, נארגן לכם קבוצת רכישה ותקבלו את זה במחיר הרבה יותר טוב, מה שאני תמיד אוהב לעשות לפני שאני מתחיל באיזשהו תהליך של שיווק או חדירה לשוק. מחקר תחרותי זה ברגע שאני רוצה כמובן להכיר את המתחרים שלי בלבד, אני רוצה להבין מה הם עושים, מה הם טעו, זה יכול לקצר לנו את התהליך כל כך הרבה. אם אני לומד מהמתחרים, כמו החברה שסיפרתי לכם בתחום של האגרוטק, חברה נוספת שאני יכול לציין, ליווינו חברה שמתעסקת במודיעין עסקי, פלטפורמה, שעוזרת ללקוחות שלהם כמו טינדר וגט טקסי לזהות מה המתחרים עושים. גם פה הם כל הזמן פנו למנהלי מוצר, כי בעצם הם חשבו שהם עוזרים למנהלי מוצר לייעל את התהליך שלהם. וברגע שפנינו ופתאום עשינו פיבוט לפנייה לארגון, זה משנה את התמונה. אנחנו יכולים לדבר ל-CFO שמנהל את הכספים, כמה אנחנו יכולים לחסוך באמצעות הפלטפורמה. זה פלטפורמה שמיועדת למנהלי המוצר שלך, כנה לגבי המנכ״ל. אוקיי, מחקר שיווקי, כאיש שיווק אני מאוד אוהב את המחקר הזה, שאנחנו כבר תואמים ויוצאים לאיזשהו קמפיין כדי למדוד את המעורבות, בסדר? גם שאין לי מוצר, לא המצאנו את הדבר הזה, מי שמכיר את הסיפור של דרופבוקס, איך הם התחילו? הם התחילו מסרטון וידאו, מעמוד נחיתה, לפני שהם יצרו מוצר, צריך להבין את זה. הם עלו עם הדבר הזה, רצו לראות את ההיענות של הקהל, להבין את הצורך, ומה שקרה, זה מי שיודע כל השאר היסטוריה, מאות אלפי אנשים נרשמו לרשימת המתנה, והעידו על כך שהמחקר השיווקי ועד, בסדר? לא פעם ולא פעמיים, מי מכם שעובד עם חברות פרסום, קמפיינרים, תמיד אומרים לו, חכה חודשיים שלושה, רק אז יהיה לנו תוצאות. זה לא בגלל שרוצים למשוך אתכם, או לנסות אתכם, אלא זה בגלל דבר מאוד בסיסי. צריך דאטה. כשאני עושה פעילות שיווקית, אמנם זה לוקח טיפה זמן, אבל אני תואם את הקהל, אני יוצא למגרש, מתחיל לשווק, מקבל דאטה, ואז אני יכול לשפר את הביצועים. לכן לוקח לדבר הזה טיפ-טיפה זמן. חברה נוספת, מי שמכיר, חברה שנקראת, זה שם מוזר, אני יודע, זה חברה, מי שמכיר, בסיליקון ואלי, היא נקראת, שהיא בעצם שכפול של זום, היא יצאה בקורונה, בתקופת חירום, היא הבינה את הדבר הזה שהולך להיות באז מאוד גדול על העולם הווירטואלי. והם עשו את אותו דבר כמו דרופבוקס. עשו עמוד נחיתה, סרטון וידאו, אפשרות להירשם לרשימת המתנה, והדבר הזה היום מככב בעמק הסיליקון, פלטפורמה שהייתה מחליפה בכיף את הזום שאנחנו עכשיו משתמשים בו. מחקר צרכני, ברגע שאני רוצה להבין את הבשלות של הלקוח שלי, זה שונה אם אני רוצה לבחון במחקר איכות את המוצר. מחקר צרכני זה אם אני רוצה להבין כמה הבעיה שלי, שאני פותר אותה, בא לידי ביטוי ביום יום של הלקוח שלי, כמה הוא היה מוכן לשלם על זה. בסדר, אז איך אני יכול לעשות את זה? אני לוקח קבוצות מיקוד, עושה סקרים, עושה רעיונות, עושה וובינרים, ואני מבין את הבשלות שלו ואת הצרכים שלו האמיתיים, כמו שעשינו באינסטה 360. מחקר תעשייתי זה ברגע שאני רוצה באמת להבין את ההזדמנויות בשוק. בסדר, אם אין לי מוצר, אם אין לי רעיון, אבל אני יודע מה התחום שלי, אז הדבר הראשון שאני צריך לעשות זה להתחיל לפשפש ולהתחיל, מה שנקרא, להיכנס לתוך התעשייה ולהיכנס לקרביים שלה. עכשיו, השלבים של ניתוח שוק, שאני בעצם מנגיש, וזה כולל את כל מה שדיברנו עד עכשיו. הדבר הראשון, לפני שאני מתחיל, הרבה שואלים אותי איך אני מתחיל עכשיו באמת לעשות. אז הדבר הראשון שאני מתחיל כדי לעשות ניתוח שוק יעיל, זה להגדיר את הגימל גימל שלי, גבולות גזרה, רשמתי גם ורטיקל וגם לקוח. הכוונה היא שכמו שדיברתי איתכם על חברת האגרוטק ועל החברה של מודיעין עסקי, הם חשבו שהם פונים למנהלי מוצר או שהם פנו לחקלאים. צריך להגדיר, זה שונה לגמרי במהות של הפלטפורמה ושל השיווק ושל הסיפור חברה ושל הבידול ושל המשקיעים. זה שונה משמעותית במשמעות שאני עושה את ההגדרה הזאת מי הלקוח שלי.
ואיזה ורטיקל אני. האם אני פונה לחקלאים, האם אני פונה למנהלי מוצר. אחרי זה אותו דבר אני בודק את המגמות והטרנדים של התעשייה, אני הולך למתחרים, ממפה אותם, תכף יש שקף שאנחנו מדברים איזה כלים עוזרים לנו למפות את המתחרים, למרות שאני מניח שהרבה פעמים אנחנו מכירים את המתחרים שלנו, אבל לפעמים אנחנו צריכים להכיר קצת גם את הקטנים, לפעמים הקטנים זה אלה שפורצים, אז אנחנו אחרי זה בודקים אותם, מוודאים מה הפוטנציאל שוק, מה הגודל שוק, יכולים לגשת לניתוח סוואט, לניתוח המצב הקיים במידה ואני פעיל, אחרי זה אחד הדברים שאני הכי אוהב, שוב מי שירצה בסוף אני אשלח לכם תבנית איך אני עושה את זה, תחזית ותרחישי הכנסה הוצאה, זה הדבר הכי פרקטי שעוזר בסוף ללקוחות שלי לקבל את ההחלטות, ברגע שיש לכם כל התמונה הזאת, אני יכול באמת להבין, כמובן יש תרחישים כי זה אף פעם לא ב-100%, אז יש את התרחיש הריאלי, כמה אני הולך להוציא ומה אני מעריך על סמך המחקר מבוסס הנתונים שלי שאני יכול להכניס טווח מסוים. עכשיו אני עושה תרחיש שלילי, פסימי, במידה והמחקר שלי טועה ב-50% אפילו או ב-100%, לאן זה ייקח אותי? אני רוצה להכיר את כל התרחישים, את כל המפה, וכמובן מה יקרה במקרה הקיצוני החיובי, אם אני טועה לטובה, אם אני חושב שאני הולך להוציא סכום מסוים ולהרוויח סכום מסוים, אולי אני אגלה בסוף שיש לי גם סיכוי, וואלה, לעשות משהו הרבה יותר טוב. ברגע שיש לי את התמונה הזאת, אני יכול לפנות לתוכנית פעולה, להגדיר יעדים ריאליים, להגדיר לעצמי מדדים, KPIs, ולהתחיל לעשות תוכנית שיווק קדימה ולוז קדימה, ואז יש לי תמונה מלאה של בהירות. רונן, לך יש משהו פה להוסיף? לא, כל הנקודות האלה נקודות מצוינות, כי בסופו של דבר אנחנו באים ועונים על כמה נקודות נוספות שאולי לא רואים את זה בהתחלה. אחד באמת, על איזה צורך אתה בא לענות? הצורך יביא לי גם את הנושא של פוטנציאל השוק וגודל השוק. על איזה מענה אנחנו באים לענות? זאת אומרת גם לראות בדיוק שאנחנו עונים נכונה על הצרכים שהשוק מציג לנו וגם הסגמנטציה בתוך השוק. זאת אומרת, יכול להיות מצב שאנחנו פונים לשוק בארצות הברית, לאזור מסוים בארצות הברית, למדינה מסוימת, וגם באותה מדינה אנחנו פונים רק לפלח או לסגמנט מסוים של אנשים. נניח משל רק את ה-CFOים, נניח משל רק C-Levelים, רק נשים או מגדר כזה או אחר מעל גיל מסוים. זאת אומרת, צריך מאוד פה להיות מסודר, להגדיר את הגבולות האלה, לחדד את זה, כי אם לא, אז מתחילים להתפזר, ואפשר להגיע גם לגודל שוק של, אוקיי, יש לי שני ביליון, אבל הוא לא רלוונטי לי. ולכן שחוזרים ומעדכים את זה, זה עונה בדיוק לתובנות האלה, ולנקודות האלה, של לאיזה צורך זה בא לענות, ומה, משם גם, זה יעזור לנו בהמשך, מה התוכנית לטווח קצר, ומה התוכנית לטווח ארוך, של תוכנית המרקטינג והשיווק ותוכנית המחירות. זה מעניין מה שאתה אומר, כי הרבה פעמים באמת אומרים, אוקיי, יש לי גודל שוק מטורף של 2 מיליארד איש או 2 מיליון איש, אתם לא מבינים כמה זה רחב. ובסוף אנחנו באמת רוצים אפילו להגיע לעיר, לשכונה, להיות כאלה ממוקדים, וזה ייתן לנו באמת את מה שנקרא את בדיקת התכנות שלנו בצורה הכי יעילה. זה הסיקרט סורס, שברגע שאתה עונה עליו, אתה מבין בדיוק שיש מענה לצורך, ואז ממנו לצאת החוצה ולבנות את המוצר. בנית את המוצר ואין לו צורך, אז בסדר, מה אני אעשה? זה נחמד. אין ביזנס. אין ביזנס. עכשיו, השאלות, אלו השאלות שיעזרו לנו בתהליך הכתיבה, להבין אם אנחנו עושים משהו שהוא נכון ויעיל, בסדר? לכל אורך הכתיבה אני תמיד בודק עם עצמי, אם יש לי תשובות פשוטות, למה הפוטנציאל שוק הריאלי שלי, מה שנקרא התאם, מי המאמצים הראשונים שלי, בסדר, כמו שעכשיו דיברנו רונן, מי הראשונים, בסדר שיש לי שוק של מיליון איש שמחכה, כמו שנניח בתחום היודאיקה עבדתי פעם, חברה שעושה ייצוא לתכשיטים, אנחנו רצינו להבין איפה היהודים אוונגליסטים בארצות הברית נמצאים הכי הרבה, וגילינו שזה באזור דאלאס, מתחילים שם, אחרי זה נפנה ליהודים בקהילה היהודית של ניו יורק, בסדר? כמה יעלה לי לקוח? בסדר? גם לזה יש כלים. מה הבידול המוצרי? מה יהיה תהליך החדירה שלי לשוק? מה ההזדמנויות בשוק? מה האתגרים שלי? מה הרודמפ של המוצר? דמיינו תרשים זרימה. עכשיו, פלן A, פלן B, פלן C. אם זה הולך מעולה,
תוציאו מזה כמה חצים, לאן זה לוקח אותי עם הפיתוח מוצר. כנ"ל לגבי הרודמפ העסקי. קיבלתי, הגעתי ליעד הזה, מה קורה הלאה? הגעתי ליעד הזה, מה קורה הלאה? אם לא הגעתי ליעד הזה, מה קורה? ברגע שיש לי תשובות לדבר הזה, אז אנחנו יכולים להבין שלמעשה יש לנו תמונה טובה ובהירה על מה שאנחנו הולכים לעשות. עכשיו אני רוצה לגעת באיזשהו עולם, מחקר מתחרים, שהרבה פעמים פונים אליי איך באמת ממפים את המתחרים. אני יודע, יש כמה גדולים, אבל אני רוצה להבין את הקטנים גם. אז יש לי כמה כלים שאני באופן אישי מיישם, וזה מה שהייתי רוצה שגם יקרה לכם, בהרצאה הזאת באופן כללי, מספיק שתקעו עם פה כלי אחד, הסימון אחד שיפול, תובנה מסוימת, עשיתי את שלי. אז איך אנחנו פוקרים את המתחרים אחרי שמיפינו אותם? הדבר הראשון, obvious, נחפור באתרים שלהם, תירשמו לשירות שלהם, דברו עם ה-customer support, תירשמו לניוזלטר, תראו איך הם מדברים עם הקהל, מה הם משווקים, מה הם אומרים. תעלו לזום עם ה-customer support, תירשמו לדמו, תעלו איתם לשיחה, תשאלו אותם שאלות, תתפלו כמה תשובות אתם תקבלו. אתה יודע, הרבה פעמים אנשים אומרים, רגע, מה, אני אספר להם את הסודות שלי? הם יגנבו לי את זה. אם אתם מתבססים על איזשהו רעיון כזה קטן של פיצ'ר פה ופיצ'ר שם לעומת המתחרה שלכם, תאמינו לי, אין לכם ביזנס. תשאלו אותם למה אין להם פיצ'רים מסוימים, מה התוכניות שלהם. הקסטומר סופורט לפעמים גם לא מעביר בכלל הלאה, הוא רק מנסה למכור. אז תדברו איתו, תוציאו ממנו את המידע שאתם צריכים. תסתכלו בלינקדין, בפייסבוק, מה השפה שלהם, מה האופי שלהם. ואחד הדברים שאני הכי אוהב, לפעמים זה לא לעבוד קשה. תירשמו לגוגל אלרטס, אל תפספסו שום דבר. תרשמו את הביטויים שמעניינים אתכם, את השמות של המתחרים שלכם. ברגע שיש משהו ברשת חדש עם אותו ביטוי שלכם, שהגדרתם שמעניין אתכם, אתם מקבלים התראות בפלאפון, התראות פוש. בסדר? אז אם אני רוצה להבין מה המתחרה שלי עושה, אני שם אותו בגוגל אלרט, ויש לי רשימה, אני מקבל כל היום פושים מה המתחרים שלי עושים. וכנה לגבי השוק שלי. נסיים בקצת טיפים. איך לזקק את כל המידע, בסוף זה עבודה מאוד מעיקה, מאוד ארוכה. איך אני לוקח את המחקר שוק, את הדבר הגדול הזה, ובעצם מתחיל לזקק אותו. אז הדבר הראשון שאני עושה, כשאני מתחיל, כמובן אני עושה מסמך טיוטה. אני לוקח כל דבר שקראתי באינטרנט שנראה לי רלוונטי, עושה גזירה, לא משנה אם זה של התמונה או של הטקסט, מדביק את זה במסמך טיוטה, מגיע לעשרות או מאות עמודים שאחרי זה אני צריך לסכם אותם, ואחרי זה אנחנו נסכם גם בכל מיני כלים. בסדר? ואז אני עושה את המסמך סיכום. תכתבו תקציר מנהלים קודם כל בשביל עצמכם. כשאני עושה תקציר מנהלים, בום, כל הסימונים נופלים לי. כי יש מחקר, זה סיפור, אבל הסיפור פחות מעניין. מה שמעניין זה התובנות והפרקטיקה שאני לוקח הלאה. אז אחרי זה אני עושה תקציר מנהלים כדי שאני אבין איך אני פועל, ואז אני יכול להנגיש את זה, לא משנה אם זה לארגון שלי, למנכ״ל שלי, לבוס שלי או ללקוח שלי. בסדר? טיפ להתחיל מהאמצע, זה טיפ של קריאה, של כתיבת מיילים דרך אגב, ושאני גם מיישם פה. תמיד אחרי שאני מסכם את הכל, אני לוקח את הפסקאות הראשונות, קורא אותן, ומבין שהכל חרטבוש. תמחקו אותן, תמחקו את כל הפסקאות הראשונות, תישארו עם הפסקאות האחרונות שלכם, זה עבדתם להם. תישארו איתן, תדביקו אותן. כנ"ל עם קריאה, שאתם קוראים באינטרנט, אתם מגיעים זה עבודה של שבועות, ימים, שבועות, שעות. תלכו פשוט על הפסקאות האחרונות, זה הבאתם. תשתמשו בטבלאות גם שאתם עושים לעצמכם. בסוף, מי שאני אשלח לו את התבנית של איך אני עובד, כל המחקרים שלי זה לפי טבלאות ובולטים. ככה אני עובד, באתם להם. כשאני רואה את הכל בטבלה מסודרת, מספרים, בום, הסימונים נופלים. גם שאני כאילו קורא ומבין, כשאני מדביק את זה לתוך טבלה, שעשיתי כל מיני פרמטרים, שאני מעוניין לחקור בשאלות המנחות, בום, הכל נופל לי. בסדר? כנ"ל לגבי בולטים. בולט יש לו התחלה ויש לו סוף. הבולט הבא כבר לא רלוונטי לבולט הראשון. ככה תעשו את זה, בסדר? ובכל דף תעשו בסוף פסקת סיכום לעצמכם. כל דף שאתם עושים, סיכום מה התובנה מהדף הזה. תיכנסו לגוגל אימג'ס, בסדר? הרבה פעמים אנשים הולכים לגוגל, מחפשים. לכו לתמונות, אתם תראו שם את כל הגרפים, את כל הטבלאות, שכבר אנשים עבדו ופיצחו ועשו מאמרים באינטרנט. יש אין סוף. לכו לגוגל תמונות, תיכנסו למקור של התמונה, אתם תיכנסו לתוך המאמר שבדרך כלל זה המאמרים שאתם מחפשים, זה המאמרים שאתם רוצים, הם ממוקדים והם עוזרים. הדבר האחרון זה הכינוח, הפלטפורמות שבהן אנחנו משתמשים כדי לעשות את הדבר הזה, בסדר? תשלמו להם כסף, זה לא הון תועפות, יש פה המון פלטפורמות של AI שיכולות לעזור לכם.
אז הדבר הראשון שאני אוהב להשתמש, מי שלא מכיר, סמרש, סימילר ווב, זה פלטפורמות שעוזרות לנו כל כך הרבה להבין על השוק, בין אם זה ברמת השיווק ובין אם זה ברמת ההבנה. מאיפה המתחרים שלי, מה הקהל שלהם, מי מגיע אליהם, כמה טראפיק יש להם, איפה הם מקדמים את עצמם, כמה מחפשים את הביטויים שרלוונטי לי ברשת, כמה יעלה לי קליק בכל מיני אזורים מסוימים. גם בשתי הפלטפורמות האלה אנחנו יכולים להגיע לתובנות האלה וזה עוזר המון. פרפלקסיטי AI, אני ורונן גילינו את זה ביחד, מנוע תשובות למחקר שוק, שהוא מבוסס, הוא מזכיר מאוד את הצ'אט GPT. מה שאני אוהב בו, קודם כל מי שלא משלם ל-GPT זה יכול להיות אחלה תחליף, אבל בכל אופן זה גם פלטפורמה שעוזרת לכם לראות את המקור, את מקור המחקר ולהיכנס לשם ולהעמיק עוד, ואני מניסיון שלי כבר, זה מאוד קיצר לי בזמנים. ברלי AI, תוסף לדפדפן, שמה שעוזר לנו, תרשמו לכם את הדברים האלה, זה תוסף שברגע שאתם נכנסים לאיזשהו עמוד עם כל כך הרבה מידע, אתם לוחצים על התוסף הזה, אופ, מביא לכם סיכום, בולטים, כמו שסחבק אוהב, בולטים של כל הסיכום מהמאמר הזה. אותו דבר בכתיבה, שאתם כותבים, תשתמשו בתוסף, הוא יעזור לכם. פלטפורמה אחרונה ונוספת, ספארק טורו, פלטפורמה שעוזרת לכם עכשיו להבין מי הקהל שלכם. למשל, אחרי מי הם עוקבים ברשת, איזה מאמרים הם קוראים, איזה מאמרים הם מגיעים וחוקרים בעצמם, מה המנוע חיפוש שלהם, מה הקוקיס שלהם. זה עוזר לנו לדייק את הפעילות השיווקית שלנו, איך אנחנו מוצאים את הלקוחות שאנחנו מחפשים. בסדר? זה ככה לסיום. תבקשו עזרה. הרבה פעמים שאנחנו עושים מחקרים, אנחנו באים עם אמוציות, או שאנחנו רוצים לחקור את העסק שלנו, או לנתח את המצב הקיים, אנחנו מעורבים רגשית בעסק שלנו, ברעיון שלנו. תיקחו, לא משנה עם צוות בארגון שלכם, תיקחו עובדים שלכם, תיקחו אנשים חיצוניים שיעשו את העבודה בשבילכם ברמה הנקייה והאובייקטיבית. בסדר? תשתמשו בסיורי מוחות, הדגש תמיד יהיה איפה הייחודיות של החברה. ככה, אם אתם אמיתיים, תנו את זה לאנשים שיתנו לכם את התמונה האמיתית ואת המראה. והכי חשוב, שזה הדבר שבשבילו עשיתי את הדבר הזה, תתגלו אורח חיים כזה של פיתוח ומחקר. זה לא משהו שמסמנים עליו, זה תהליך מתמשך בעולם הדינמי של היום. העולם משתנה בכל יום, בכל שעה, בכל דקה. הקהל שלכם משתנה, התעשייה שלכם מתחלפת. תיישמו את התהליכים והכלים האלה. מי שרוצה, תשאירו לנו בצ'אט את המייל שלכם, אני אשלח לכם תבנית למחקר שוק, איך שאני עושה אותה, עם דוגמאות, אתם יכולים לשלוח לי במייל, בטלפון, בוואטסאפ, אני אענה לכולם. וזהו, מי שיש לו שאלות ותשובות, תודה רבה, תודה רונן. וזה הזמן שלכם. אני רואה שרון באמת מחזק את הרפלקסיטי. רציתי להגיד לך רבה דור ורונן על הזמן ועל על הריקאפ המאוד מהיר ומאוד מקיף לכלים השונים. באמת תודה רבה. בבקשה. אני רוצה לחזק פה איזושהי נקודה לפני שניכנס לסשן הזה של שאלות ותשובות. ששואלים אותי לפעמים, תגיד רונן, שהיזם הולך ללמוד באקדמיה, זה באמת נותן לו איזשהו ערך נוסף. אז אני אומר, כן, זה נותן ערך נוסף, אבל מה שהערך שאני מחפש, זה הנושא של הביקורתיות. זאת אומרת, תהיו ביקורתיים, תחפרו, תביאו את התובנות האלה, כי אני מסתכל על הדברים, בוחן את הדברים של היזמים, של החברות שנבחנות בצורה כזו או אחרת לקרנות כאלה ואחרות, אנחנו רוצים באמת לראות שהדברים לא ראיתם רק את האדווה על המים ואמרתם, זהו, זה הזרם ואין מתחת לאדווה הזו שום זרימה נוספת. תחפרו, תביאו את הדברים, ובנושא הזה שאתה חוקר את הדברים, מציג אותם, גם מציג בתוך הטבלת הסוואט שלכם, גם מציג את כל הנושא של אולי כישלון, אולי אתגרים. זה מראה לנו שיש פה יזם שמוכן לעבור כברת דרך, ואותה להמשיך ואותה להוביל במוצר וביכולת שלו לפתח את המוצר, ולכן אני רוצה להשקיע. אלה הדברים שאתם צריכים לחשוב עליהם, רגע מחוץ לקופסה, כי אנחנו מסתכלים על זה
בצורה טיפה אחרת, שונה ומאוד ביקורתית. הקטע של השוק הוא מאוד מאוד חזק. אתן לכם זמן לשאלות. אני בפרטי, מישהו שוב שאל, איך מתחילים? כאילו, מה הצעד הראשון שכאילו, זה ההתחלה. אז שוב, אני חושב שהדבר הראשון שעושים זה...